לכם רעיון לגבי התרגיל הראשון, מה לעשות? כן? מי רוצה לעזור לנו? עוד כמה אנשים? כן, ידידי. לחפוך את הנדל כמיד שמונה. לפרק אותו. כן, לכמה לפרק אותו? אחד, שניים. כן. מינוס שניים. ויש גם מינוס שניים. אתה רוצה אולי לכתוב מה, שזה קודם כל 27 כפול 4? כן. אז זה 2 בריבוע כפול 3 בשלישית, לכן זה? זה היה לי למעלה אז. אז זה יוצא סך הכל 2 במינוס 2 כפול 3 במינוס 3. אוקיי? כן? ואז הוא מחלק את כל החלקים. מה לעשות אז? מחלק. נחלק, אז תכתיב לי. פשוט אתה עושה תחת מ-2, תרשום 2. כן. 2 פלוס. לא כל כך מבין מה אני כתוב. בסדר, אנחנו בערך. 2 במה? לוג. יכול לעשות. כתוב? איכשהו. אתה רוצה להכתיב לי? אני פשוט לא מבין מה לכתוב. 2. כן. בייס בת 2. כן. לוג. X. כן. מאחורה. פלוס 2. לפני ה-2 לוג. פלוס 2. יש לי פה מינוס 2. זה לא למטה. העליתי אותו למעלה. בסדר. חלקי. חלקי. ושתי לוג איקס כפול שלוש ושלוש לוג איקס. אתה לא יכול בשורה אחת לעשות 700 דברים, אז נכון? הרי אף אחד לא יבין אותך. טוב, עכשיו אני מתחיל להבין אותך. זה מה שרצית לעשות, נכון? כן. ואז עשית לזה חוקי חזקות, נכון? מה זה חוקי חזקות? 2 לוג איקס ועוד מה? 2, בואו לכתוב את השתיים לפני זה, זה גם מעולה, כפול. 3 ו... 3 לוג x ועוד מה? 3 ומולה וכל זה שווה ל... אני מבין. אני גם הבנתי מקודם, אבל אתה חייב להבין שאם אתה לא תרשום את השורה הזאת, אנחנו לא נבין אותך. אתה תתחיל עכשיו על כל שורה לעשות ככה, אני מכיר את הסגנון כתיבה הזה, אז אתה בעצם תפתור את המשוואה בסוף בשורה אחת, וחוץ מזה שאתה מבין את עצמך זה על הכיפה. מה עכשיו? יש לנו 2, זה גורם פותח, זה 3, גורם פותח. נהדר, יופי, יופי, מעולה, 10 אתה. אז אתה אומר שיש לך פה 2 בריבוע ב... לוג איקס. לוג איקס ועוד 1, כפול. אבל בעוד 1. רגע, הבנתי, הבנתי, אתה רוצה לרוץ מהר מדי, לא, מה? אין לי פה קו, אבל אתה לא יכול לעשות, נכון. ו-3 בשלישית ב... נזכר. לוג x ועוד 1 שווה ל... 1. נמשיך. 2 בריבוע כפול 3 בשלישית ב... 1 פלס. לוג x ועוד 1 שווה... ל-2 בריבוע כפול 3 בשלישית באיזו חזקה של... 0. נהדר, מעולה, הקראת לי אותם בסיסים. אתה עושה מאוד יפה. אבל אני צריך שגם תדע לדבר כדי שאני אבין מה שאתה עושה. ואתה עושה... לוג x ועוד 1 שווה ל-0. בשלב הזה אני חושב שאני אפילו אכתוב לוג 10 שלי, כשאני נחמד, שווה למינוס 1, נכון? ואז 10 בחזקת מינוס 1 שווה ל-x, ולכן x שווה ל-0. אתה עושה יפה. כמו כשבאת ללוח ביד הבנתי למה התכוונת, אני רק מבקש, תכתוב את זה בבקשה, אחד כלפי אחד, אחד. בשלבי עבודה, כדי שכל אחרי זה פרדה שיסתכל על זה, יוכל להבין מה עשית. בסדר? שאלה. כן.
כן. לא, זה אסור לך לעשות בשום פנים ואופן. זה לא הדרך שאני לימדתי אותך לעשות במשוואות מרחיות. אני לימדתי אותך שאתה חייב להגיע מה? באותם בסיסים. נכון? אתה יודע דרך אגב מה יקרה? אתם הקשבתם למה הוא אמר? אז חברת זה מוקשים אחד לשני, תגיד מה אמרת. היה לך רעיון שהוא רעיון מאוד ידוע דרך אגב במשוואות מעריכיות, אבל הוא רעיון רע מאוד והוא יגרור טעויות נוראיות, ואין לי בעיה לעשות איתך דיון על זה, אבל צריך שכולם יקשיבו למה שאמרת. אתה אמרת שמבחינתך, אני אפילו יכול להבין את שיקול הדעת שלך, אתה אומר שיש לך פה 2 במינוס 2 כפול 3 במינוס 3. אתה בא ואומר, אפילו זה יוצא לך כנראה נכון לפי התשובות. אתה בא ואומר שתיקח את 2 בלוג x, שזה ה-2 פה בחזקה, נכון? ונשווה את זה פה לחזקה, מינוס 2. וניקח את ה-3 לוג x, ונשווה את זה פה לחזקה, מה? מינוס 3. תצמצם את השתיים, תקבל שלוג x שווה למינוס 1, 10 במינוס 1, x שווה לעשירית. תעשה פה אותו דבר. אתה בטח רוצה לבוא ולהגיד לי, הנה, אתה רואה, יצא לי אותו דבר, למה אתה אומר לי שזה לא טוב? א', זה גרוע מאוד, כי לא הגעת לאותה מה? בסיסי. אבל עכשיו אני אראה לך גם למה זה גרוע מאוד. טעויות דרך אגב בצורה כזאת בדיוק קורות, כי אתה המצאת לעצמך איזושהי שיטה, הסתכלת בתשובות, יצא לך מה נכון, השיטה עובדת. אתה תיקח עוד 3 תרגילים כאלה, שבהם מה? זה יעבוד? אתה תגיד וואלה זה עובד. אז אני מיד אראה לך מקום שזה לא עובד. אוקיי? אני אראה לך עכשיו מיד מקום שזה לא עובד. תסתכל על התרגיל הבא. אני ממציא לך את התרגיל הבא, תסתכל על הלוח. 2 בחזקת x בריבוע מינוס 1 כפול 3 בחזקת x מינוס 1 שווה ל-2 בחזקת 0 כפול 3 בחזקת 0. ואני הולך על השיטה שלך, נכון? Okay. לפי שיטתך, אתה המצאת כרגע שיטה, נכון? איזה שיטה אתה המצאת? שמה אתה משווה את המעריך של ה-2 עם המעריך של ה-2 ואת המעריך של ה... אוקיי, אז יאללה, בוא נלך לפי שיטתך, כי אתה הגדרת פה שיטה, וזאת בדיוק הבעיה, שאתה הגדרת שיטה שנכון, היא עובדת בתרגיל הזה, והיא עובדת בתרגיל הבא, והיא עובדת בעוד איזה 700 תרגילים, עד שמגיעים לתרגיל ה-701 שבו זה לא עובד. תמשיך תראו אותו. x בריבוע מינוס 1 שווה ל-0, x מינוס 1 שווה ל-0, נכון? x בריבוע שווה ל-1, x שווה לפלוס מינוס 1, x שווה 1. אז מה התשובה? בודק, אז מה התשובה? 1? 1. אתה אומר שאתה צודק. אז אני אומר שאתה צודק. אני רק אומר שאתה קיבלת כרגע 50 מתוך 100. בקיצור, קיבלת 50. יש עוד אחד. איפה הוא נמצא? לא. יש עוד אחד. תכף אני אראה לך שיש עוד אחד. מינוס אחד. לא, מינוס אחד לא טוב, תציב אותי. לא, עשיתי לך פה אחד, יש לי עשמה, פסר את הכל. לא, יש מינוס שתיים. זה צ'יט. לא, תציב, אני אעזור לך. בוא נציב. תציב פה מינוס אחד, פה יהיה אפס. שתיים באפס זה אחד. תציב פה מינוס 1, מינוס 1, מינוס 1 זה מינוס 2, 3 במינוס 2 זה צ'יט, 1 כפול צ'יט זה צ'יט, 1 כפול 1 זה 1, צ'יט הם לא 1. אבל איפה 50? אני אראה לכם. קודם כל, זה עניין של חינוך. אני באמת מנסה לחנך אתכם, אני לא מצליח. תמיד, אבל אני מנסה. אתה לא פעלת בשיטות שאני לימדתי אותך, אתה מסכים אותך? אז
משחקים איתי קודם כל. לא פעלת, בתרגיל הזה, אתה לא לוקח משהו עכשיו שוב. לא, מה היה בתרגיל הזה? אני לא מסתכל רחוק. לא הגעת לאותם בסיסים. מסכים איתי? בוא אני אראה לך עכשיו שאני כן מגיע לאותם בסיסים, ואני מצליח לזהות פתרון נוסף. תעזור לי? כן. אני הולך הפעם להגיע לאותם בסיסים. שים לב ידידי. פה כתוב 2 בחזקת x מינוס 1 x פלוס 1, כפול 3 בחזקת x מינוס 1, ופה כתוב 2 כפול 3 0. זכור תמיד, בשוואה מערכית אני חייב להגיע לאותם בסיסים. נמשיך. פה כתוב 2 בחזקת x ועוד 1, כפול 3, עטוף ב-x מינוס 1 שווה ל... 2 בחזקת x ועוד 1 כפול 3 ו-0. זה בסדר השורה הזאת? ופה כתוב 1? 1 זה משהו ב-0? אני בסדר עד כאן? הגעתי לאותם בסיסים? מה קורה כשמגיעים לאותם בסיסים? משווים את המעריכים. אז מה אתה מקבל? x מינוס 1 שווה ל-0? שזה גם אתה קיבלת. אבל. אבל. מה אבל? תגיד לי. שאלה. אם פה יהיה המספר 1, נגיד. נגיד שפה יהיה המספר 1. אתה מסכים איתי ש-1 בחזקת מה שלא יהיה, תמיד יהיה שווה ל-1 בחזקת 0? זאת אומרת שיש פה עוד פתרון? מה עוד פתרון? 2 בחזקת x ועוד 1 כפול 3 שווה ל-1. 2 בחזקת x ועוד 1 שווה ל-שליש. לוג על בסיס 2 של שליש שווה ל-x ועוד 1. מינוס 1 ועוד לוג על בסיס 2 של שליש. עכשיו קיבלתי 100 מתחומי. הנה פתרון שרק אתה ועוד לא הרבה אנשים ידעו לחלץ אותו. הפתרון הזה הוא פתרון נכון. אתה יודע למה פספסתי אותו? רק כי אני עובד לפי חינוך מתמטי נכון שנגיע לאותה מה? בסיסים. במקרה הזה כלומר אני עוד צריך לפתוח את העיניים שעוד הבסיס הזה שאלה. רגע, רגע. במקרה הזה אני עוד צריך לפתוח את העיניים שעוד הבסיס הזה הוא לא נטו מספר, אלא הוא תלוי ב-X, אז יש לו גם סיכוי להיות מה? אחד. זה גם צריך לעלות על זה, וזה לא פשוט עכשיו. פשוט, לא אמרתי שפשוט. אבל הגעתי לאותה מה? בסיסים, האמן לי שבצורה כזאת אני לא אעבוד פתרונות. אז היה צריך גם לעלות על זה עכשיו, שגם לא משנה מה אתה תציב שם, זה גם אחד. אני רק רוצה שנייה להסביר מפה משהו, כי שאלו את זה, תכף אני אתעכב על זה בכיף, אני גם אסביר לך למה זה מה שאתה עשית, קצת ביותר שפה מתמטית. תראה, שאלו אותי פה מה עשיתי, דרשתי שזה יהיה שווה ל-1, חילקתי ב-3, הגעתי בדיוק לתבנית שיודע לפתור לו. 2 בחזקת משהו שווה לשליש, אז המשהו שווה ללוג על בסיס 2 של שליש, ואז תבין מס 1 דבר יחדיו. וזה עוד פתרון שהוא נכון למשוואה. אבל למה מלכתחילה מסבירה שלך? כי אם יהיה לך פה 1 בחזקת משהו, תמיד יהיה שווה ב-1 בחזקת משהו. עד עכשיו לא עשיתי את זה דרך אגב, כי מה? כי תמיד היה פה בסיס של 2, או בסיס של מה? או של 3, היה מספר נטו. פתאום, אבל זה בדיוק החינוך, תגיע לבסיסים מה? שווים, אז הדברים יתגלו לך. עכשיו אני רוצה טיפה עוד להתעכב, למה מה שעשית פה הוא נכון רק חלקית. נכון, זה רוצה להתעכב, הרי קיבלנו חלק נכון. תראה. אתה באת וטענת, טענה מאוד מעניינת, שמתי איכסה כפול פיכסה ייתנו 1 כפול 1, רק שהם יהיו בו זמנית, מה? 1. אתה טענת שרק 1 כפול 1 נותן 1. אני טוען שגם
700 כפול 1 חלקי 700 גם יכול לתת 1. אני טוען ש7 חמישיות כפול 5 שביעיות, מה? גם יכול לתת 1. אתה איתי? אתה טענת שרק כשזה יהיה 1 וזה יהיה 1, כלומר כשהם יהיו בו זמנית, מה? 1, אז אתה תקבל בצד השני מה? 1. אתה טענת, להבדיל לאלף אלפי הבדלות, ש6 יכול להתקבל רק על ידי 2 כפול 3. הוא יכול להתקבל גם על ידי 1 כפול 6, הוא יכול להתקבל גם על ידי 12 כפול חצי, ולמעשה מה? אין סוף. היה לך נוח, במיוחד בתרגיל הזה, שגם התשובה יצאה לך מה? נכון. אבל פתאום אני נותן לך תרגיל קצת אחר, ובלי החינוך שנגיע לאותה בסיסים, אתה לא תצליח לחשוף את כל האמת. ודרך אגב, זו תשובה שאני יכול להגיד לך שרוב האנשים ישכחו, ואני יכול להגיד לך שזו תשובה שרוב האנשים ייתנו לך, ותפקידי בדיוק ללמד אותך לגלות את כל התשובות. איך אני אלמד אותך את זה? רק אם אני אחנך אותך. איך פותרים משוואה מעריכית? עד שלא מגיעים לאותם בסיסים לא עושים שום דבר. אפילו את המשוואה הזאתי, גם בה למדנו להגיע לאותם בסיסים. איך? 2 בחזקת x שווה ל-2 בחזקת לוג. למדנו לפתור משוואות מרחיות אך ורק ואך ורק על ידי מה? להגיע לאותם בסיסים. ברגע שאתה לא מגיע לאותם בסיסים, התרגיל הופך להיות במרכאות ברמה של ניחוש. למה? אתה מתחיל לפספס דברים. אז בוא תנחש כבר את הפתרונות. נכון? אם אתה מפספס דברים, אתה כבר נחש אותם. בוא ננסה. והדרך היחידה לחשוף את כל האמת, זה בדיוק להגיד אותם בסיסים. בוא נתעכב על זה עוד שנייה. רק שנייה, אתן לכם לשאול, אבל כשאני אסיים את כל הדיון שלי פה. באמת, יש הבדל מתמטי בין, אני אקרא את זה שנייה על הלוח, יש הבדל מתמטי די גדול ברעיון, נסתכל על הלוח, בין משוואה כזאת לבין משוואה כזאת למשל. אני אתן את אותו רעיון, 2 בחזקת x כפול 3, כל זה בחזקת x, שווה ל-2 בחזקת x כפול 3, כל זה בחזקת r. הבדל גדול. מה ההבדל הגדול? שפה 3 ב-x שווה ל-3 בריבוע, והבסיס הוא מספר קבוע. שלום. ראיתי? ולכן רק x שווה ל... פה אמנם הגעת לאותם בסיסים, אז פעם אחת כמובן זה יהיה x שווה 4, אבל יכול להיות גם מצב שאולי הבסיס שלך יהיה שווה ל-1, 1 בחזקת x הוא תמיד 1 בחזקת 4. אין בעיה, תסבירי מה הולך לך. תגידי מה אנחנו עושים כאלה. אם זה יהיה 1 אז יהיה פתרון? אז את לא רוצה למצוא את הפתרון הזה? אם זה יהיה 2, 2 בחזקת משהו תמיד יהיה שווה ל-2 בחזקת משהו? לא. מה, רגע. אם... למה לא? 2 בחזקת 2 הוא לא שווה ל-2 בשלישית. לעומת זאת, 1 בחזקת משהו הוא תמיד שווה ל-1 בחזקת משהו. אם יכול להיות המשהו הזה משהו אחר, מסכימה איתי? תגיד להשוות ל-1? פה אין צורך להשוות ל-1. מילה תמיד היא בעייתית, נכון? מתמטיקה. כשהבסיס שלכם הוא ערך מספרי, אז אתה משווה רק את ה... מתחיל. כשהבסיס שלך תלוי ב-X, אל תשכח לבדוק עוד כמה מצבים. אני לא יודע, בוא נפתור. 2 ב-x שווה לשליש, x שווה לוג, על בסיס 2 של שליש.
היחידה לא לפספס פתרונות, זה להגיע למה? לאותם? בסיסים. לא להגיע לאותם בסיסים, אנחנו נפספס פתרונות. יש? אני די יכול להבטיח לך שאם אני נותן כזה תרגיל בבחינה, עם איזה כמה טוויסטים קטנים כדי להסיח את הדעת גם של אותו פותר, אני אתן עכשיו ל-100 אנשים, אפילו פה שסיימו את המכינה, את התרגיל הזה עם עוד טוויסט קטן כדי להסיט אותם טיפה את הפתרון הזה, 90 אנשים ישקיעו. למה? כי הם לא הולכים להגיע לאותם בסיסים, אם כן, הם כבר הגיעו לאותם בסיסים, אז הם לא ישימו לב שפעם אחת יכול להיות בסיס שהוא מספרי, ופעם שנייה יכול להיות בסיס שהוא מה? תלוי ב-X. וכשהוא תלוי ב-X, שימו לב שהוא יהיה שווה אחד כל הפתרון הזה, זה יכול לתת לו נכון. ראיתי? ולכן השיטה הזאת היא שבה אתה משווה את המעריכים, נטו איננה מספקת, ולכן אנחנו לא מבצעים אותם. אנחנו חייבים להגיע אותם בסיסים אחרת, אין שהיא תקלה בזה. דרך אגב, אתה לא תדע מתי פה. תשכח משהו. אז מישהו יגיד לך, אבא, שכחת. הבנת אותי? וזה כמה חשוב החינוך להיות דבוק אליו. זה בדיוק כשמקודם הסברתי לסיוון, היא קיבלה x במינוס 7. היא רצתה x. איך פותרים משוואה מעריכית? יש רק דרך אחת, איך? זהו, אין דרך נוספת, כל דרך נוספת קח בחשבון שיש סיכוי שאתה אולי מה? תאבד פתרונות. כן. הבנת אותי? בוא נמציא עוד אחד כזה? בוא נמציא עוד אחד כזה. הנה, אני אמציא עוד אחד כזה. תסתכלו על התרגיל הבא. תכף אני אחזור לתרגיל הזה שרציתי לפתור אותו. תראה, אני אראה לך דוגמה מאוד יפה. אתמול בכיתה השנייה, אחד התלמידים לקח לי את התרגיל הזה. בואו נעשה אותו. מקווה שאני אזכר מה הוא עשה. הוא עשה דבר מאוד יפה, הצליח כמעט להטל בי, אבל התעוררתי בזמן. הוא לקח... את התרגיל הזה לקח בעמוד 114. בואו תסתכלו שנייה, אני אראה לכם מה הוא עושה. לקח את עמוד 114, תרגיל מספר 37. היה תרגיל 12 ב-X כפול 2 ב-X בריבוע כפול 3 ב-X, X ועוד 1 שווה ל-1. עכשיו, הוא שואל אותי את השאלה הבאה בכיתה. הוא אומר לי, פתרתי ופספסתי פתרון. קודם כל אמרתי לו, תשמע, אני יודע למה פספסתי. אבל היא אמרה לי, זכותו שהוא עשה יפה, הוא באמת פספס משהו כי הוא סתם לא חשב. תראה מה הוא עושה. הוא כתב 12 ב-X, הוא כתב 2 ב-X ב-X, זכותו. הוא כתב 3 ב... x ועוד אחד ב-x זכותו, אני יכול להגיד לו זכותו, שווה ל-1. ואז הוא אמר, אתה רואה יש לי פה חזקת x כולם, אז מה אני יכול לעשות? להוציא את החזקה הזאת החוצה. אז הוא כתב 12 כפול 2 ב-x כפול 3 ב-x ועוד אחד, והוא היה מאוד מחונך, יאמר לזכותו, תמיד רציני, הוא כתב פה 12 כפול 2 ב-x, כפול 3 ב-x ועוד 1, שווה ל-0. הוא אומר לי, אתה לימדת אותנו להגיע לאותם בסיסים. נכון. הנה, הגעתי לאותם בסיסים, אני משווה את המעריכים. קיבלתי x שווה 0, בתשובה יש עוד פתרון. אז התחלתי לדבר איתו. שאלתי אותו, רגע, ידידי, שכחת? מה שכחת? שיכול להיות שכל זה שווה ל-1. נפתור 12 כפול 2 ב-x כפול 3 ב-x ועוד 1, יש סיכוי שאתה תהיה שווה ל-1. אם אתה תהיה שווה ל-1, אז אתה תהיה גם פתרון. בוא נמשיך לפתור.
12 כפול 2 ב-x כפול 3 ב-x כפול 3 שווה ל... 1. נמשיך לפתור. 2 ב-x כפול 3 ב-x שווה ל-1 חלקי 36. נמשיך לפתור. 6 ב-x שווה ל-6 במינוס 2. הגעתי לאותם בסיסים. הנה הפתרון שהוא שכח. אבל אנחנו לא נשכח, אנחנו מהטכניות. יוחד אחרי כל המונולוג הזה. אבל בדיוק, הוא עבד דרך אגב, הוא היה מאוד מכונך. עוד עכשיו, לא שם לב שיכול להיות מצב של בית אר, בסיס יכול להיות מה? אחד אחד בחזקת משהו, לא משנה מה תהיה חזקת אר, אתה מניח לך מה? אתה מסכים איתי? תגיד לי, אני לא אכנס לדיון, אבל סתם תחשוב. יש עוד מספר אולי שצריך לחשוב עליהם? אולי מקרים מיוחדים. על אחד ברור לך. מה לגבי מינוס אחד ברור? לא, אם אני מסתכל... רגע, מה? לא, כן, כן, לא, אני לא יודע. לא, אחד לא יודע. למה לא? כי החזקת לא יודעת. רגע, זאת אומרת, אולי כן, אבל מה צריך לבדוק אם זה מתאים? כלומר, אם יהיה לך מינוס אחד ושתי החזקות יהיו מה? זוגיות בו זמנית, או מה? אי זוגיות בו זמנית. אז זה... אני לא אכנס לדון בזה עכשיו, אבל בדיוק, תשימו לב שנייה שאתה בא לפתור משוואות, יש כל מיני מקרים שכדאי לך לשים לב אליהם. כרגע זה מספק אותי שפתחתי לך את העיניים, ודרך אגב, חיכיתי לשאלה הזאת. מתי תגיע השאלה הזאת? היא הגיעה ממך. הוא מסכם בסבלנות כי היא מגיעה תמיד, הוא לא מדבר על זה. היא הגיעה שם, היא הגיעה פה, היא מגיעה מתי שמישהו מרים את היד ואומר בדיוק. עשיתי ככה, למה לא טוב? ואז אני בדיוק נכנס, כי זה מתאים אחרת, אין טעם בדיון הזה. כי אם ככה, ידידי, יש לי חוב קטן, שאיך אני זוכר את החוב, הגיע הזמן שאני אשלם אותו, אתה זוכר איזה חוב יש לי? מה? יש לי חוב קטן כשלימדתי אתכם משוואות מעריכיות. אני זוכר, כתבתי לכם איך פותרים משוואות מעריכיות, אחד, השווה את הבסיסים, ואז מה? תשווה את המריחים? שתיים ישרת אותו ככה. אתם שכחתם את זה שיש לי חוב. בזכותך, עכשיו אנחנו נמלא את החוב הזה. אתה רואה? אז בוא נכתוב אותו. אני זוכר שכשלמדנו משוואות מריחיות, נקלמנו ועשינו, ואני זוכר שהיה ככה. היה F בחזקת G שווה ל-F בחזקת Q. אז מה? מה? G שווה ל-Q. נמשיך כבודו. או... או שווה ל-Q. ועכשיו זה הופך להיות מושלם. לעולם לא תשכח את הצורה הזאת מה? זאת אומרת, זוכר את חובי הקטן? אני זוכר שתיים, אמרתי לכם, יגיע מה? בהמשך, מתי הוא מגיע? כשמישהו מתחיל לשאול אותי את השאלה הזאת. אז אני עושה את הטיעון ומשלים את חובי. זה קורה מתישהו. הכל, עוד שיעור, פחות שיעור. ידעתי שזה יגיע מתישהו, והנה החובי. אז לא לשכוח שצריך גם לבדוק את הבסיס. מתי דרך אגב אנחנו לא נבדוק אותו? שהוא מספרים. אם הוא מספר נטו, אין טעם לבדוק אותו. אבל כשהוא פתאום תלוי, X. מה אתה אומר? עכשיו אתה מושלם. יש? בסדר. דרך אגב, האמן לי שמה שאתה עשית לי קודם, ואני מבסוט שאתה עושה את זה, בגלל זה אני כל כך מעריך את מה שאתם עושים פה. תורות של סיב, אני את השם, המון המון מורים כאן. הם משווים בדיוק כמו שאתה שבאת שם, רק כמו החזקות. התשובה יצאה נכון. את התרגיל הבא, התשובה יצאה נכון. עד שאתה נותן להם פתאום תרגיל, פתאום יש עוד פתרון מוסר. אתם מבינים, 30 שנה אני עושה ככה. 30 שנה הוא מלמד, מפספס פתאום. זה יוצא בתשובה. טוב, אני רוצה...